הניסיון מוכיח שאנשים שזוכים לערוך חשבון נפש מפעם לפעם, בפעם הראשונה שהוא עשה חשבון נפש, הוא גילה שעשה אותו יום 100 עבירות. למחרת הוא ימצא 40. שמע, זה כבר 60% פחות. למחרת הוא מוצא 3. למחרת 1. למחרת איזה אבק של עירור של איזה חטא. אחרי חודש הוא כבר לא מכיר מה זה מושג חטא. אבל מי שלא נכנס לזה, לא מגיע לזה. ב' מי שרגיל במלאכה הקדושה הזו של חשבון הנפש, לאט לאט יצר הרע וחילותיו נפרדים ממנו לגמרי. נכרת הענף שהוא יושב. אין מקום ליצר הרע לשכון באיש הזה. רק יצר טוב עובד. לאט לאט חילותיו של הסמכמם נפרדים ממנו. פתאום האדם הזה מתחיל לראות את הטוב שבכל אדם. לפני חודש לא היה אדם שעבר לפניו ולא היה לו איזה 600 ביקורות עליו. פתאום אתה רואה גם אדם הכי מנותק שיכול להיות, הוא ימצא בו איזה 600 מעלות. גם במחילה מהכבוד, אם תעבור חלאה שכל אחד ייגע להסתכל, הוא ימצא באיזה 200 מעלות. כי נעקר מתוכו חלק הרע.